האם מצאתי את השכונה המושלמת בדרום תל אביב? אחרי שגרתי 6 שנים בנווה שאנן, היה לי סאבלט של 3 חודשים בקריית שלום, ועכשיו אני גרה בסאבלט בשפירא, ואני חושבת שזה כמעט מושלם. כמעט. כהרגלי, אני אתייחס ל7 פרמטרים שבעיניי הם קריטיים בכל שכונת מגורים. אנחנו נדבר על תחבורה ונגישות, אנחנו נדבר על איכות הסביבה ואיכות החיים, אנחנו נדבר על חינוך של הילדים, מסחר ואוכל, קהילה, ביטחון אישי ודמי שכירות ויוקר המחיה. אני כבר אומרת לכם ש5 מתוך 7 שפירא לוקחת בגדול. יאללה, בואו פשוט נרוץ על הסעיפים לפי הסדר. אז תחבורה ונגישות. אין שום בעיה, כלומר שפירא זה פשוט הצד הדרומי של תחנה מרכזית, ויש כאן את הרכבת ההגנה, ויש פה את כל הקווים שמגיעים לתחנה, בין אם זה קווים עירוניים או קווים בין עירוניים. כאילו אולי עדיין נווה שאנן היא יותר קרובה לעיר, אין מה לעשות. נווה שאנן היא צפונית, והיא נמצאת, בואו נגיד בנווה שאנן יש גם את החיבור של הרכבת הקלה, אבל באמת אין מה להשוות עם הריחוק הגיאוגרפי של קריית שלום לדוגמה. הכל פה נגיש, ברגל אפשר להגיע ליפו, אפשר להגיע לשוק לוינסקי, אפשר להגיע לכמעט כל מקום, אז מהבחינה הזאת וי, פיקס. סביבה ואיכות החיים. וואו. זה קיבוץ קטן, זה בנייה נמוכה, זה גינות, מדרכות רחבות יחסית, סבבה. סבבה לגמרי, לא רועש מדי, נקי מספיק. בקיצור, מעולה. קהילה וחיי החברה. זה נגיד, זה לא היה לי עד עכשיו. לא בנווה שאנן ולא בקריית שלום, שהחברים, גם חברים שלי וגם חברים שהם הורים לילדים, שהילדים חברים, שאנחנו גרים כל כך קרובים אחד לשני, וכל כך קל ונוח להיפגש. זה הופך את זה למושלם. פה אני חייבת לציין שזו תחושה אישית שלי, כי נגיד רגב קצת פחות בא לו על הקהילה וחיי חברה, אני יכולה להבין, זה באמת כזה, זה קהילתי מדי, זה ממש כזה. בקיצור, מבחינתי חיי חברה וקהילה וי גדול, שאפו גדול, שכונת שפירא. חינוך של הילדים, זה אנחנו יודעים ב5 שנים האחרונות, שאמרתי את זה כבר כמה פעמים, כשגרנו בנווה שאנן, המסגרות של הילדים הם היו פה בשפירא, למעשה הילדים שלנו נשארו באותן מסגרות, לכן החינוך של הילדים פה בשכונת שפירא הוא היה מצוין, הוא נשאר מצוין, כאילו, מצוין, תמיד אפשר לשאוף, כן, תמיד יש מה לשפר ולאן לשאוף, אבל באמת ביחס לשכונות בסביבה, אנחנו במצב מעולה גם מבחינת ויצו וגם מבחינת אשכול גנים וגם מבחינת הבית ספר. שנה הבאה ירון עולה לכיתה א', ואני יודעת שיש פה אחלה בית ספר שכונתי. מערכת החינוך בשכונת שפירא היא מתאימה לי, היא טובה לי, אני אוהבת אותה מאוד. הביטחון האישי, תשמעו, זה עדיין דרום תל אביב. אוקיי, כשאני בנווה שאנן, לא משנה מה,
אני תמיד נשארת ערנית. וכשאני הולכת בנווה שאנן, אני אף פעם לא באמת מנותקת מהרחוב. אני תמיד בתוך הרחוב. אני רוצה לדעת מה קורה בסביבה לידי. אני לא אומרת שזה טוב, אני לא חושבת שזה כזה נורא, גם כי כאילו פשוט התרגלתי לזה. פעם ראשונה שמצאתי את עצמי שקועה ברחוב במחשבות ובכלל לא שמה לב לסביבה, זה פה בשפירא. האם זה כל כך טוב? לא יודעת. בוודאי זה אומר משהו על הרחוב, כלומר העיניים שלי במנוחה, האוזניים שלי במנוחה. מסחר ואוכל. זהו, זה הסעיף הבעייתי. תראו, כבר דיברתי על זה גם בסרטון על קריית שלום. באמת שום דבר לא יכול להתמודד עם השפע של מוצרים, של חנויות, פירות, ירקות שיש בנווה שאנן. המכולת סופר פחות בעייתי. יש לי כאן מכולת ליד הבית, לא כמו בקריית שלום. בקריית שלום זה היה באמת לא סבבה. הבעיה הרצינית באמת זה הפירות והירקות. אני התברכתי בילדים שאוהבים לאכול פירות והירקות, ותמיד אני צריכה לדאוג בבית, גם באהבה, כן? שיהיה לי פירות וירקות טריים, טובים. ירון הוא רואה טלוויזיה והרבה פעמים הוא רוצה מלפפון, אבוקדו, גמבה, הוא מבקש ממני. זה ברכה, אבל אני גם רוצה שבאמת יהיה לי את זה כל הזמן ושיהיה לי את זה גם טעים. כי גמבה, בשביל שתאכל אותה סתם כמו נשנוש מול טלוויזיה, היא צריכה להיות מתוקה, היא צריכה להיות טובה, היא צריכה להיות קריספית כזאת. אז זה מאוד חסר לי, מאוד מאוד חסר לי. אין על החנות של הפירות ירקות בנווה שאנן. והדבר האחרון והכי כואב זה דמי שכירות ויוקר המחיה. שורה תחתונה, להשכיר דירה בבניין חדש, עם מרפסת, עם ממד, עם חנייה, בשפירא עולה לנו לפחות 2,000 שקל יותר, לפעמים גם אפילו יותר מ2,000 שקל בחודש. וזה הרבה כסף. ואני לא בטוחה שהקילומטר הזה מרחק, הוא באמת שווה את זה. ופה אני רואה את התסכול ואת הבעיה הגדולה של השכונה הזאת. כי למעשה, מה שקורה בשכונה הזאת, זה שאני רואה את זה ככה שעיריית תל אביב, מאז שהם הקימו את הפרויקט החלוצי שלהם כאן בשכונה לדיור בהישג יד, 3 מבנים שהם רק דירות לאנשים שזוכים בהגרלה ונשארים שם 5 שנים, ואחר כך הם מתאהבים בשכונה ורוצים להישאר בשכונה. כל מה שאמרתי עד עכשיו הוא כזה פלוס, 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 פלוס. בקיצור, עירייה, אני מאמינה שבמכוון, יצרה כאן ביקוש. יש פה משפחות צעירות, בעלי אזרחות ישראלית, שמעוניינים באזור הזה, אוהבים את האזור הזה, רוצים להשתקע בו. הוא נוח, הוא נחמד. איפה הבעיה? אין כאן הרבה בנייה חדשה. יזמים לא ממהרים לקנות פה קרקע ולקנות פה בתים, כי עדיין אין את החלוקה. ולכן יש ביקוש ואין היצע, וזה מעלה את המחירים. הנוסחה הזאת כרגע בשכונת שפירא היא ממש לא לטובת התושבים.
לעומת זאת, בנווה שאנן יש בנייה חדשה, שפע, יש, באמת, אני נכנסת, אתם גם יכולים לעשות תרגיל, להיכנס ליד 2, ולראות שכל יום יש לפחות 30 דירות בנווה שאנן שהן חדשות, שהן עם ממ"ד, עם חנייה, ופחות או יותר באותו טווח של מחירים, יש לך הרבה היצע. מה אני אגיד לכם? שכונת שפירא מעולה, את החמודי של הירקות צריך להעביר לכאן, וצריך לתת כאן בנייה חדשה. צריך לעשות את זה חכם ולאט, וכן לשמור על האיכות של הסביבה של השכונה, על האופי שלה. בנייה צריכה להיות עדיין נמוכה, אבל בהחלט צריך לתת כאן מענה לכל הביקוש של המשפחות שמחפשים פה דירות עם ממ"ד, בטח בימים האלה שאני מקליטה לכם את הסרטון הזה. אנחנו באמצע חודש מרץ 2026, אז המציאות היא כזאת שחייבים ממ"ד. אני אגיד עוד משהו לסיכום, מחשבה קצת פילוסופית כמו שאני אוהבת. אני למדתי הרבה בחצי שנה הזאת, שלמעשה החלטנו לצאת להרפתקה, עוד לפני שנצא לטיול הגדול שלנו. עזבנו את הדירה הקבועה בנווה שאנן, ואז אני ורגב החלטנו שנעבור מסבלט לסבלט. בדיעבד אני אומרת, וואו, איזה החלטה מבריקה. אני פתרתי לעצמי כל כך הרבה התלבטויות, בין אם זה שכונה, שתמיד כזה הצצנו לקריית שלום, בין אם זה בנייה חדשה מול ישנה, בין אם זה נגיד להיות בקרקע או בקומות יותר גבוהות. כל הדברים האלה למדתי מתוך ניסיון, אבל לא הייתי צריכה ניסיון של שנה או שנים בשביל לקבל את השיעורים האלה. קיבלתי שיעורים מהירים, נקודתיים, קצר וקולע. מאוד שמחתי שיצא לנו לנדוד קצת פה, קצת שם, וללמוד כל כך הרבה ולגבש את העמדה ואת הדעה, מה חשוב לי, מה פחות חשוב לי, על מה אני מוכנה לוותר, על מה אני לא אוותר, כי באמת אני רואה את עצמי בעוד חצי שנה, כשנחזור מהטיול הגדול, מזכירה בית לכמה שנים קדימה, כלומר 3-5 שנים קדימה. אז כל דבר שלמדתי עכשיו הוא מאוד מאוד חשוב, ואיזה כיף שיצא לנו לעשות את זה. זהו, זה היה הפרק על איך לגור בשכונת שפירא. שימו לייק, תעקבו, ותשמרו על עצמכם. ביי בינתיים.